welcome recognition of the fact that Jerusalem is the capital. We welcome embassies that will come. If the embassy is being moved to the west side of Jerusalem, I don't believe that it is any problem, for a real problem for the Arabs. We welcome any move of any embassy to Jerusalem. Every time is okay, but from our point of view, early in the morning is the best time. רציתי להגיד לכם משהו בהקשר, נכון, שהשגרירות זה הדבר החשוב, ואין לי בכלל ספק שמדובר באירוע באמת מכונן, בפרט שכל הכתבים המדיניים הסבירו לנו שלא, זה לא יקרה, עלו או לא תהיה, הנה, קורה עוד השנה. אבל איכשהו זה חמק, איתמר, כאילו התקשורת לא חגגה את זה בירי זיקוקים באוויר. התקשורת לא חגגה את זה, אבל טעמים ברורים, אבל אתה יודע מה, אותי משהו מפחיד, ואני לא רוצה כאן לקלקל את אווירת החג, מתנה גדולה, אבל לא יודע, אני מקווה שמישהו לא ייקח להם מאיתנו איזה, יקווה מאיתנו איזשהו חשבון על המתנה הזאת, יש איזושהי יוזמת שלום בדרך, בפתח, אני מאוד חושש. אבל שמעת מה השגריר אמר? אני מאוד חושש. בכל מקרה, זה צריכה להיות מדינה שלא תסכן את שאר המדינות. המדינה הפלסטינית. ראית הידיעה הזאת כמה דקות, כשעה לפני כניסת השבת, אני חייב להגיד, לא נעים להגיד, התרגשתי ממש, ממש מרגש. וזה הציב אותי נורא, שלא היה התרגשות. כאילו, אתה יודע, בעיניי זה אחד האירועים. זה אחד ההחלטות הכי מרגשות שהיו פה למען מדינת ישראל. עוד מתנה עד שירות. אני לא יכול להסביר אותה. לא, באמת. אנחנו 50 שנה מדברים על ירושלים שלנו, סוף סוף מגיע מנהיג בינלאומי גדול, הכי גדול שיש בעולם, ואומר ירושלים שלנו, בואי, אנחנו צריכים להתרגש מזה. הנה, אפילו פה אני מתרגש. וזה מאוד יפה שמעבירים את השגרירות לירושלים, אבל אתה שואל למה אנשים לא שמחים? כי אפרופו כל החמיצות הזה וזה, אז לשמוח כל כך, בגלל משהו שמישהו אחר עשה לך, זה לא, אתה צריך, מי זה אנשים? חוץ מאבי גבאי, שנייה, דנה, חוץ מאבי גבאי שברך, שוב, ברכה מאוד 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 לכל מיטה, הייתי אומר. הוא לא רצה להפריע לחיים שלו. לא, בדיוק, לא, זה אצלכם, עושים פוטושופ מעולה. איפה עושים פוטושופ? כי הוא נראה כמו זולנדר. הנה, המבט של אבי גבאי. בלו סטיל. מה זה אצלכם? בכל מקום עושים פוטושופ. עכשיו תשאיר לי בדיעות של זה. לא, לא, כולם עושים. הנה, אנחנו נענים פוטושופ. נראה לכם שאני ככה נראה. איתם, אתה יודע את ידיעות על עונה? תגידי, למה באמת בשמאל היו קצת חמיצות? אף אחד לא ברך על זה. חוץ מגבאי. לא, גם בימין, אני חושבת שהמדינה המצב לא טוב, הרי. לא, אני אגיד לך את זה בצער, הפכנו לשני גושים שמתווכחים, האם אתה בעד ביבי או נגד ביבי, ואני לא זוכרת שהמדינה הזאת זה מדינת ביבי, זה מפריע לי. השמחה נגרעה בגלל שאנחנו מתווכחים על ביבי, כל היום רק על ביבי. אבל למה, תסבירי לי, למה, איך ביבי, איך נתניהו? הוא יותר מדי קדנציות, ראש ממשלה. אבל בסדר, אבל בכם הם מחליפים אותו, בקלפי. יש דבר טוב שקורה, אז תשמחו, אז תגידו איזה יופי. אתה שמח? אני לא רואה אותך שמח. אני שמח, אבל אני שמח מצד אחד. אין אווירה טובה במדינה עכשיו. מצד אחד אני שמח, אבל אני... מה זה אווירה טובה? תגידי, את חושבת שכשרבין קרא לנו פרופלורים, הייתה לנו אווירה טובה? יכול להיות שאת צודקת, אבל יש דבר אחד לזכור. או שהייתה התנתקות, הייתה אווירה טובה? אני אמרתי לך שאני בסדר. ללא ביבי לא הייתה הכרזת טראמפ. ללא ביבי הביא את הכרזת טראמפ. תודה לך, זה לא...